תודה, אנחנו משפחה גדולה, כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר, תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב, אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ, נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.